שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי, לימודים אונליין. מה שאני הולך ללמד אתכם זה איך לעשות שקפים על תמונות. אנחנו בעצם בית ספר אונליין שמלמד גרפיקה ועיצוב אחד אל אחד עם מורים פרטיים שהם מחוברים אליכם למחשב, עובדים על המחשב שלכם. אז אני הבאתי לכאן לתוכנת הפוטושופ כמה תמונות. יש לי פה תמונה אחת, תמונה שנייה ותמונה שלישית. הסרטון מתאים לאנשים שקצת יודעים את תוכנת הפוטושופ, אבל זה לא קשה, אפשר לראות סרטונים ואפשר ממש להתחיל ולהבין קצת מה זה עיצוב גרפי. אז אני פה לא צריך את כולם, בואו נסתיר אותם, ויש לי פה שתי תמונות, את Layer 2 ואת Layer 1. נשים את Layer 1 מעל Layer 2, ואני אבוא לכאן, אדליק את השכבה בחזרה, אבוא לתמונה הזאת ואני אגדיל אותה על ידי Edit ו-Free Transform, אני קצת אקטין את הקובץ שלי על ידי Control ומינוס, יבוא ואני אגדיל את זה לכל אורך הקובץ שלי. בסופו של דבר אני אשר את זה על ידי פקודת ה-Enter. יחזור לשכבת Layer 2 וגם אותה אני אגדיל. אתם לא תראו אותה כי Layer 1 בעצם מסתיר לכם. וכרגע לא משנה מה אנחנו נקבל, אבל אנחנו בעצם מאשרים בסוף את העבודה הזאת עם Enter. ואני אעשה כאן Ctrl ו-0 כדי לראות. אז בעצם הדברים שעשיתי זה שלב ראשון עמדתי על השכבה שלי. והלכתי לאדיט ופרי טרנספורם, בסופו של הטרנספורמציה אני עשיתי אנטר, ושלב שני אני הבאתי לי פה שתי תמונות. אז אני עומד על לר העליון, נקרא לזה עליון, לשכבה הראשונה עליון, ועל השכבה התחתונה נקרא לזה תחתון, רק כדי שנוכל לדעת כל הזמן בשכבות איפה אנחנו נמצאים. אז אני עומד על העליון, וכאן בחלון ה-Layers, אם הוא לא מופיע לכם, אתם צריכים ללכת ל-Windows ו-Layers או F7 במקלדת ותוכלו לקבל את החלון. החלון הכי חשוב בתוכנות הפוטושופ, בלי לדעת מה קורה ב-Layers, קשה לנו מאוד בכלל לעשות איזשהו עיצוב בתוכנה. הדברים מאוד קלים ומאוד פשוטים להבנה בקטע הזה. לאחר מכן אני עומד על השכבה ואתם רואים פה את המילה Opacity. אני יכול לבוא לפה ולהוריד לאט לאט את העוצמה שלה, ואז אני בעצם מקבל את השילוב בין שני התמונות. האפקט הזה הוא מאוד מאוד אפקט פשוט, אפשר עוד לשדרג אותו, אפשר לעשות טקסט ועוד דברים, אבל בואו נלמד אתכם, אם אנחנו כבר פה, נעשה לנו כאן איזושהי מסגרת, אני אצור לי כאן איזשהו ריבוע, מפה עד לפה, ככה עד הסוף, עם הכלי מספר 2, ואני אלך ויפתח שכבה מעל הכל, ואני אגיד לו כאן Edit וסטרוק, פה ניתן איזשהו עובי ממש גדול כדי שיעבוד לי יותר על התמונה, ניתן לו איזה 150 ואנחנו נחכה עכשיו שהוא יעבוד לי. בסוף אנחנו נראה שהוא נותן לו איזושהי מסגרת על כל הקובץ, זה מה שקיבלתי, בסוף אני אעשה לו כאן Select ו-Deselect, יעלים את החלון הזה כי אני לא צריך אותו כרגע, וזה בעצם מה שקיבלתי בעיצוב, שזה בעצם שילוב של שני תמונות. אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים שלי שעשיתי, לבקר אותנו באתר, חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, תוכלו לראות אין ספור טיפים, סרטונים, ואולי להזמין לכם מורה אונליין מהבית שילמד אתכם בהדרכה אישית ופרטית וסובלנות מלאה, צעד אחר צעד על יכולות תוכנות הפוטושופ לכל מטרה, אם זה אלבום דיגיטלי, מגנטים, עיצובי מודעות ועוד המון המון דברים שתוכלו לעשות. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, להתראות, ביי ביי.